ערב טוב, ערב טוב לכולם, בשורות טובות. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו מיכאל אנקרמן, מה שלומך מיכאל? כן, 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 אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת בו, תשפ"ד. אבי באון אתכם באולפן, ואנחנו נהיה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו הבר, יש לו עיר צפת כמו תמיד. ובואו נתחיל עם זה שאנחנו ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום, לך, לכולם. מה שלום הרב? ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, עם ישראל חי, עם ישראל מתגבר, עם ישראל מיוחד, עם ישראל במסירות, שירות נפש, עם ישראל בגבורה, מחלה את הרשעה מן העולם, וצריך ללכת רק קדימה. אמן. אמן ואמן, הרב. אנחנו רואים בעם ישראל היום, ברוך השם, כמו שהרב אומר, גבורה, עוצמות, התלהבות, גם כאב כמובן, וכאב לא מעט, והרבה יותר ממה שאנחנו רוצים. לוויות ועוד לוויות, אבל מה שמדהים זה שאתה רואה את נשות החיילים, נשות המילואימניקים, אימהות, אבות, אחים, ילדים, ממש במסירות נפש מטורפת, בהבנה ברורה שאין לנו ברירה אחרת, ואנחנו חייבים, חייבים להגיע למצב שבו אנחנו מחזירים לעם ישראל את הביטחון, ולא אשוב את קלותם, ממש ככה. ומשום מה זה האנשים למעלה שלא מבינים כנראה את העוצמות של עם ישראל, ומדי פעם צריכים תדעי לזרוק להם איזשהו עצם, אל תדאגו, אנחנו נמשיך ללחם. אבל רוצים אמירות ברורות, רוצים אמירות ברורות. ואני שואל את עצמי כל הזמן, הרב, זה תחושה של אבי ברמן? תחושה של הרב שמואל אליהו? מה קורה בשטח? מה אנשים באמת חושבים? הרי אתם בערוצים אחרים שאנחנו לא נזכיר את השמות שלהם, הם יודעים רק לפרסם סקרים של טוב, איזה מפלגה עולה, איזה מפלגה יורדת, האם גוש הקואליציה יורד, גוש כאילו זה מה שמעניין אותם עכשיו, כאילו מחר עומד להיות בחירות באמצע מלחמה, כאילו חייבים לעשות פילוג, מפלגה משון פילוג, ולא ליהנות מהאחדות שיש בעם ישראל היום. מה הרב אומר על העניין? אנחנו צודקים, לא צודקים? ככה הרגשה בעם או לא? אני חושב שזה משקף את הרגשה בעם. תשמע, הם משקיעים כל כך הרבה מיליונים בשביל לדחוף את הבחירות. כנראה שהעם לא שם. העם ממש לא שם. אולי ההפך, אם הם כל כך דוחפים את הבחירות, כנראה שהם יודעים טוב מאוד שזה יהיה תוצאה שהם יהיו מרוצים יותר. מי לא חושב? העם כולו במלחמה הזאת נהיה הרבה יותר מפוקח, הרבה יותר אמוני, הרבה פחות מאמין שהערבים הם אוהבים אותנו ורוצים לחבק אותנו. כולם קוראים את הדעה ברחוב הערבי. איפה אמר לכם משהו? תעשה רגע, אני צריך לקחת משהו מהפשוט שבוע. נו. זה דבר ששמעתי אותו מאבא שלי, אני זוכר, בתור ילד. אוקיי. וזה עד היום ככה מהדהד בתוכי. אתה זוכר את הסיפור של מכת ברד? מה שאש וקרח יורדים ביחד. כן, אבל זה משהו הרבה יותר קריטי, משמעותי, אפשר רלוונטי לחיים שלנו. אתה יודע, יש מכת ברד, משה רבנו אומר למצרים, תקשיבו, אני מטרה בכם, הקש בגג, מי שמשאיר את העבדים, את המקנה בחוץ, יבוא הברד, תמור אותם. אני מציע לכם, תקשיבו טוב, תכניסו את כל בעלי החיים הביתה. ממש, רצון טוב. כן. ועכשיו יש למצרי שתי אפשרויות.
או להקשיב למשה, או לא להקשיב למשה. אלה, נגיד, יש לו בחוץ 50 פרות ומתלסים ושברים וכו'. כמה זה עולה? הרבה כסף. יש לו עוד 20 עבדים. קיצור, הרבה מאוד כסף. הוא אומר, אני יכול לאבד את כל רכושי בכמה דקות של ברד כבד, ואני אפוך להיות דלפון. לא יישאר לי כסף פורטה לפורטה. פה הולך לי. ואני יכול להתעלם. לכאורה, הייתי מצטט שכל אדם שפוי יבוא ויגיד, אני... מה אכפת, מה יש לי להפסיד? מקסום לא יהיה ברד. אוקיי, טרחתי לחינם כמה שעות. מה קרה? כן. הפסוק אומר, הירא דבר השם, הניס את עבדיו את המקנהו הביתה. אשר לא שם ליבו, השאיר אותם בחוץ. נכון? אז קודם כל, מה זה ההפך מירא דבר השם? לא שם ליבו. אדם שרואה שש פעמים, שמשה אומר, וזה קורה. כן. שש פעמים. והוא לא עושה השלכה ממה שהיה למה שיהיה מחר. זה נקרא לו שם ליבו. למה זה כל כך חשוב? כי אתה שומע אנשים שרואים מה קרה בעזה, איך היא הפכה להיות מעצמה של טרור. ולא מאמינים. ואומרים, אתה יודע מה הפתרון? תן להם את יהודה ושומרון. אתה אומר, רגע. אנחנו חיים באותו מדינה? בדיוק. ממש. אתה חושב, לא, זה אנשים, זה לא אנשים טיפשים אגב, אנשים מאוד חכמים, אינטליגנטים, זה פרופסור, דוקטור, לא יודע מה הוא, ראש אמה, לא יודע מה, כן? אבל הוא חושב כמו פרו. סליחה, לא רוצה להשוות, כן, אני אקלמת את הרעיון. באה התורה ואומרת, אל תחשוב באופן הזה, זה צורת החשיבה הכי מסוכנת. אם אתה לא עושה השלכה ממה שהיה על מה שיהיה, זה פשוט מתכון לחורבן. זה אדם, שירתם את הנושא, חוכמה, בינה ודעת. זה נקרא להזין דבר מתוך דבר. זה דבר, זה תכונה מאוד הכרחית, מאוד בסיסית, מאוד יסודית. אי אפשר לפספס אותה. השאלה היא, האם יש סקרים ממצרים אז כדי לדעת מה רוב העם עשה? יש. כן, יש סקרים. ודאי. שלמה פילבר עשה סקרים אז? לא, אבל חז"ל עשו סקרים. יש סקרים שכתוב שחמושים יצאו בני ישראל מארץ מצרים. נכון. מה פירוש המילה חמושים? חמישית. חמישית. אבל יש בדרש כתוב אחד מחמישים, יש דרש שאומר אחד מחמש מאות, ויש מדרש שאומר שזה אחד מחמש. יש מדרש שאומר, יש צ'אט שאומר חמושים בפיזית, כאילו נשק. כן? שזה הפשט. זאת אומרת, הפירוש של הרבי מחב"ד שאומר שכל הפירושים נכונים. בהתחלה היו אחד מחמש מאות, שיכול ישם אלה ממושה. רק אחד לחמישים, כולה, בסוף, כולם יצאו חמושים. וזה פירוש מאוד מתאים גם לא לבן אדם וגם היו סקרים. ברור, לא תמיד כל העם תופס קודת בהתחלה את הכל. אבל יש תהליך חיובי שעובר על כולם. בוא ננסה להבין מה התהליך שקורה איתנו היום. בוא נגיד ערב טוב לשלמה פילבר. ערב טוב, רבותיי. ערב טוב. נו, אתה רואה השוואה בין מה שקרה במצרים לבין מה שקורה היום? סקרים זה מה שחז"ל אומרים, פוק חזי, מה יעם הדבר. תראה, מה העם חושב, כאילו, זה לא אומר שצריך לפעול לפי זה, אבל לפחות תדע את הלכי הרוח, תדע מה כואב, מה מציק, מה רוצים. כן, יש תקופות כאלה כמו התקופה הזאת שאנחנו עוברים עכשיו, הן תקופות הכי מרתקות בשביל באמת להבין מה הציבור אומר. כי להבדיל אולי ממה ש...
מקובל לחשוב בעולם המערבי שיש אסטרטגים ומנהלי קמפיין, ואנשים יודעים להניע דעת קהל ולהזיז דעת קהל. ציבור הוא ציבור מאוד חכם, והוא למד כבר לגבש, לקרוא את, את המצב, כל מצב, לגבש את דעתו. מתי הוא משנה את דעתו? כשהמציאות משתנה. ואנחנו עכשיו נמצאים במציאות שונה, ולכן מאוד מעניין לראות את התנודות בדעת הקהל. היינו מקרים כאלה בעבר, פעם פעמיים, בנושא התנתקות למשל, כשבהתחלה הייתה תמיכה גדולה בעם, ברגע שאנשים הבינו במה מדובר, אז המציאות השתנתה. זאת אומרת, הם ראו מה קורה בעזה, ואז הם הסיקו לתמוך בזה, לא כי מישהו שכנע אותם. ההפך, ניסו לשכנע אותם הפוך. לא, לא, גם זה צריך להגיד ביושר. בעם ישראל בנושא של, של היחסים עם השכנים שלנו, האויבים שלנו, אפשר להגיד שבגדול אנחנו מחולקים לשלוש מחנות. לא משנה הגודל שלהם כרגע. יש מחנה שאומר בוא נעשה איתם שלום מה שלא יהיה, ומוכן לשלם הרבה מאוד מחירים, לפעמים לא הגיוניים, כמו שהרב אמר. יש מחנה אחר שבא ואומר אין אמונה בגויים, לא מוכן. לא מוכן שום דבר. ויש באמצע את העמך שבהם אומרים בגדול, גם באוסלו וגם בהתנתקות פעמיים אמרו בוא ניתן צ'אנס. אגב, בגלל זה היום כשאנחנו בודקים את הנושא הזה ספציפית, למשל סוגיית שתי מדינות לשני עמים, סוגיה של ויתורים לפלסטינאים, אנחנו רואים תזוזה דרמטית בציבור הישראלי, ימינה, של קרוב ל-20% מדעת הקהל. אם בעבר זה פחות או יותר התחלק חצי-חצי, אז היום אנחנו רואים 70-30 שמתנגדים. כשאנחנו שואלים במפורש על עזה, האם לתת לרשות הפלסטינאית את האחריות על עזה, המספר קופץ ל-90 מתנגדים. 90% מהמשרה מתנגד לתת לרשות הפלסטינית. אנשים חכמים, באים אומרים, אנחנו 30 שנה מנסים לעשות איתם עסקים. שמעתי, הסקרים שלך הם מכילים גם את הציבור הלא יהודי במדינת ישראל? חלקם כן, חלקם לא. אני אומר, כשאני אומר 90% באוכלוסייה היהודית. יהודית. זה יכול לרדת ל-85, 83, אם אנחנו נכליל גם את הערבים. אגב, צריך לדעת, וזה גם סוגיה מעניינת, לא לעכשיו, אבל אנחנו דוגמים וחוקרים גם את החברה הערבית, שזה גם אירוע בפני עצמו, איך לעשות את זה, ולעשות את זה בשאלונים בערבית, ובשפה שלהם ובנוסח שלהם, אבל גם שם הדעה לא אחידה. יש לא מעט אנשים, דווקא בגלל שהם מכירים טוב גם את המסורת וגם את התרבות הערבית, שהם ממש לא, לא תומכים בעיניים עצומות, בטח לא בחמאס. אבל שאני מדבר על זה כמו שהזכרת קודם לגבי הגירוש, לגבי ההתנתקות, אז האם אתה רואה, למרות שאתה אומר שהעם חכם ואני מסכים איתך לגמרי, אבל שעומדים ראשי מערכת הביטחון וראשי הפוליטיקאים מעל כל במה ואומרים שזה יהיה טוב למדינת ישראל, אנחנו סוף סוף נראה את הציבור המתון בעזה קם ומנהיג וכדומה, זה לא משכנע הרבה מהציבור, כמו שאתה אומר העמך, להאמין בהתנתקות שזה דבר טוב? הגנרלים נקרא להם כשם קוד, בסדר, זה גם סוגיה בפני עצמה. הפוליטיקאים והגנרלים, בוא נאמר אחרת, הפוליטיקאים בדרך כלל היו עם אחוז אמון נמוך מאוד בציבור. זאת אומרת, אנשים מראש באים ואומרים, אנשים האלה לא אומרים לנו את האמת, לא אומרים לנו את כל האמת. לגבי הגנרלים, או לגבי צה"ל, צה"ל היה הגוף שהיה לו את רמת האמון הכי גבוהה בחברה הישראלית לאורך הרבה מאוד שנים, וכשנדבר אז אני מדבר על 80% ומעלה. אני חושב שגם מי שדוגם כל השנים את מוסדות השלטון הישראלי יצטרך לעשות עכשיו הפרדה בין צמרת צה"ל לבין צה"ל עצמו, חיילים, המפקדים. כי אני חושב שיש היום פער גדול מאוד והם רואים את זה. הציבור בא ואומר, אני לגנרלים, למעלה למעלה, אלה שכבר ממונים משיקולים פוליטיים, ואלה שכבר פוזלים לפוליטיקה, הם בעצם פוליטיקאים במדים, אני פחות מאמין להם, אני רואה שהם שוקלים שיקולים לא עניינים. וצהל האחר שיודע לעלות על מדים ולהילחם, יש אמון מאוד מאוד גבוה בעם, ואנחנו רואים את זה. עכשיו, זאת אומרת, סגני אלופים ורב סער, הייתי אומר, לא, לא, אפילו
אפילו מחטים ומגדים לצורך העניין, וגם אלופים מסוימים. זאת אומרת, בוא נאמר, יש, בסוף יש קליקה, כל מי שקצת עוקב אחרי הפוליטיקה של המינויים בצבא, אז הוא יודע שיש את הקליקה של הצנחנים ואת הקליקה האחרת, והמטכ"ל, כל רמטכ"ל רוצה לבנות מטכ"ל בדמותו, וכל מיני דברים מהסוג הזה. בעשר השנים האחרונות, בוא נאמר ככה, המטכ"ל של מדינת ישראל היה מאוד מעורב פוליטי, מאוד פוליטי, שקל שיקולים מדיניים במקום לשקול רק שיקולים צבאיים, או יותר שקל שיקולים מדיניים. אני לא אומר שלא צריך לשקול שיקולים מדיניים, זה חלק מתשתית הקרב, והציבור יודע את זה והציבור רואה את זה, ולכן גם הציבור לא כל כך יאמין למישהו שהוא ידע שיש לו איזשהו אינטרס זר. הוא יאמין למחת בגזרה שנלחם עכשיו מהיום ויבוא ויגיד את תמונת המצב, ואז הוא יאמין לו, אני חושב, יותר מאשר לאלוף הפיקוד או לרמטכ"ל. וואו וואו, הרב שמואל. כן, השינוי הזה הוא שינוי מאוד, מאוד משמעותי. זאת אומרת, ודאי אחרי שמחת תורה, שאתה ראית לא רק את הכישלון בכך שלא חזו את מה שהולך לקרות, וגם את ההתנהלות בשעות הראשונות, שאנשים מדרג השטח גילו מסורת נפש שאין לה אח וריה, ואנשים מדרג הפיקוד לא קלטו מה שהחיילים הקטנים גדולים קלטו. לקח להם זמן לקלוט, עד שהם התעשתו, עד שהם הבינו מה שקורה. אני רק אתן דוגמה פשוטה של חיל האוויר. לקח לחיל האוויר כמה שעות, לא כמה דקות, לא כמה שניות, אחרי שזה כבר קרה, לא קרצת בהתחלה, אוקיי, קורה, נו, כשזה כבר קרה, 6:30 בבוקר, הוא לא יודע מתי, התעורר, לקח להם 3 שעות להתעורר, שזה, הרי בשביל זה המציאו אותם, 3 שעות האלה, הם לא התעוררו, מיליארדים השקיעו בשביל 3 שעות האלה, וגם כשהם הגיעו בשטח, אז בכלל היה ברור שהם עושים את העבודה. אחר כך הם התחילו להתעשת, לקלוב, להתנהל כמו שצריך. אין ספק, הציבור לא טיפש, הציבור רואה, ומבין שצריך להיות חכם ופיקח, ולא מקבלים את כל האלופים האלה שמדברים אין סוף פעמים וכל האולפנים. זה לא רק זה, אנחנו רואים עכשיו למשל ניסיון לקמפיין חדש שמנסה לעשות מניפולציה חדשה על הציבור, כביכול ביחד מחדש, כשמאחורי כל העניין הזה מתחבא בעצם אותה גברת בשינוי אדרת, ניסיון להחליף שלטון בשלטון, שלטון ימין בשלטון אחר, שלא באמצעים דמוקרטיים או תוך ניצול הטרגדיה הגדולה הזאת שקרתה, שצד אחד מרגיש שאולי צריך לעשות חשבון, וצד שני בציניות מנצל את זה כבר בשביל לעשות להרוויח את מה שלא הצליח להרוויח בקלפי בפעם האחרונה. נו, אבל אם אתה אומר שהעם חכם, אז הוא כבר לא יקנה את הקונספציות. זה בדיוק מה שאני אומר, שהעם חכם, העם יודע לקרוא בין השורות בדברים האלה. אני אומר יותר מזה, צריך לראות, אנחנו לפחות לפי הסקרים שאנחנו מציגים כל הזמן, ואני חושב שכבר קנינו את המוניטין שלנו, ונבחנו במבחני אמת, והם הראו שהם נכונים. בעצם אנחנו עברנו פה, נעזוב את הוויכוח המהותי שהיה בשנה האחרונה, עברנו פה בשנה האחרונה בעצם קמפיין במעמד צד אחד, מהגדולים והדרמטיים והדורסניים שהיו במדינת ישראל מאז ומעולם. זאת אומרת, מדברים על בין מאות מיליוני למיליארד שקל שהושקעו בניסיון לשנות את דעת הקהל, וזה כשצד אחד עושה זה והצד השני כמעט ולא עושה שום דבר. רק תשנבין, במערכת בחירות נורמלית לכנסת, מימון הבחירות שמדינת ישראל מעמידה ל10 מפלגות הוא 200 מיליון שקל בערך. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה בערך על פי שניים או יותר של כסף שעמד לטובת צד אחד, ולכאורה היית חושב שמחר ומסתום את זה לא כולל את אולפני 11, 12 ו-13. אני אומר, נכון, כל מי שסייע, נקרא לזה ככה, לא כלול בסכום הזה, בתרומה שלה בכסף, נכון, כן.
ואתה רואה שהעם מספיק חכם, זה פחות לפי מה שאנחנו ראינו, במשך חצי שנה, מעבר ל-4-5% שאנחנו הצגנו את זה, שבאו ואמרו 4-5 מנדטים, שמראש הצטרפו לגוש הימין בבחירות האחרונות, אחרי שהם לא היו בו במשך הבחירות, מערכות הבחירות שלפני, באמת עזבו אותו. אבל כל השאר, מה שאנחנו קראנו לאורך 4 שנים האחרונות, בלוק הימין שמורכב מהחרדים, מהציונות הדתית, מדתיים לאומיים ומהגרעין המהותי של המחנה הלאומי, נשאר יציב, הליכוד נשאר יציב, 55-56 מנדטים, והדמוגרפיה ממשיכה לעבוד. זאת אומרת, לזכור שכל שנה שעוברת יש עוד חצי מנדט לימין, רק בגלל ילודה והילדים שנולדו לפני 18 שנה ומקבלים זכות בחירה לכנסת עכשיו. אז גם את זה צריך לקחת בחשבון. זאת אומרת, הדברים לא סטטיים, הם זזים כל הזמן. אז בוא תגיד לנו איפה העם נמצא מבחינת ההסתכלות שלו על המלחמה בצפון, מלחמה בדרום. המלחמה בדרום, העם תופס אותה כמלחמת קיום. אנחנו ממש ראינו בשטחי הכינוס ובשדות הקרב, זה פחות או יותר גם מה שאנחנו רואים בסקרים. אנשים מבינים שזאת מלחמה ארוכת ימים וכבדת דמים, כמו שאמר, לא כל כך, כמו שיחסית, אני אומר, כל אחד בעולם הוא לא, אבל הם מוכנים לשלם את המחיר. בעזה, כי הם מבינים שקלו כל הקיצים, זאת הדרך היחידה שבה אפשר להכריע את הסוגיה הזאת. לגבי החוטים, אגב, שזה יותר עניין כלכלי ופחות עניין קיומי, רוב הציבור הישראלי בא ואומר, זה בעיה של האמריקאים ושל העולם שהתעסקו עם זה, רק מיעוט 30% בערך אומרים, ישראל צריכה לטפל בזה. ולגבי... הם לא מבינים את ההשלכות על מדינת ישראל? הם מבינים, אתם מבינים טוב מאוד, מבינים שאין, בוא נאמר ככה, לתושב גבעתיים ממוצע, לתושב שדרות ממוצע, הסיפור של החוטים הוא יותר בא לידי ביטוי בחשבון הבנק, אולי באיזושהי עליית מחירים שתהיה, הוא לא בא לידי ביטוי בסכנה קיומית או בריצה לממד. אנשים מבינים את זה, מבינים את ההבדל. עכשיו, בגבול הצפון זה סיפור אחר. בגבול הצפון, הציבור הישראלי ממש חלוק חצי-חצי, שחצי באים אומרים, קודם תנסו לממש את האופציה המדינית, אם ארצות הברית תצליח לסלק את חיזבאללה למעבר לליטני באמצעים דיפלומטיים, תבוא עליהם ברכה, למרות שהם סקפטיים, אבל הם באים ואומרים, קודם ננסה את זה. והחצי מהציבור אומר, לא, שוב, כמו בעזה, הבנו, היחידים שאנחנו יכולים לסמוך עליהם זה אנחנו, בואו, אנחנו חייבים לתת מכה מקדימה. אגב, כשאנחנו מחלקים את זה בין, נקרא לזה, בוחרי הקואליציה לבוחרי האופוזיציה, בין ימין ושמאל, או מחלק את זה, אנחנו רואים ש-60% מהימין אומר לתת מכת מנע ולפתוח בפעולה צבאית, 60% מהשמאל אומר תנסו למצות את התהליך המדיני. עכשיו, אני מעריך שמה שקברניטים עושים זה בעצם איזה מין קומבינציה של שני הדברים האלה, כי מצד אחד מרוויחים זמן כל עוד נלחמים בעזה ולא רוצים לפתוח עוד חזית, אז מנסים למצות, לתת את הזמן למי שצריך שינסה למצות את התהליך המדיני. מצד שני, כבר מכינים את התשתית למכה הצבאית עם כל הפעולות והריכוחים שעושים כרגע בצפון. כל אחד שישפוט את זה איך שהוא רוצה מבחינה צבאית ואחרת, אבל שוב, בסוף גם הפוליטיקאים, גם הגנרלים וגם הציבור חי מלכי הרוח, מלכי הרוח אלה זה בדיוק הסקרים שאנחנו עכשיו רואים אותם. אנחנו רואים באמת גם את השינויים תוך כדי מלחמה. אחד השינויים המעניינים שהתרחשו, אולי כדאי להתעכב על זה דקה, זה הימין האידיאולוגי. הוא מנהל יחסי אהבה סינה עם נתניהו בעניין הזה של המלחמה. אוקיי. זאת אומרת, מצד אחד, כולם מבינים בשורה התחתונה בסופו של יום שזה מנהיג הימין ואין להם כרגע מישהו אחר, ואם הם יפילו אותו, הם יביאו שלטון שמאל. מצד שני, הם לא מאמינים לו עד הסוף. כי נתניהו לאורך השנים הוכיח שהוא מעדיף תמיד מהלכים מדיניים על פני מהלכים צבאיים, ושהוא לא תמיד
קונספציה, מה שכולם קוראים במשפט אחד שכולנו כבר מכירים. למרות שהוא עכשיו עומד מעל כל במה פעם ביומיים ואומר, אני הולך עד הסוף. והצעדים שהוא מקבל נראים ככה, אבל עדיין יש כ10 מנדטים בימין בערך. בעיקר בימין האידיאולוגי, הייתי אומר, הימין הביטחוני, שאומרים, אנחנו בוחנים אותך, אנחנו נראה אותך, אנחנו כרגע לא תומכים בך, אנחנו כרגע על הגדר, ולכן גם אנחנו רואים לכאורה בסקרים ירידה בתמיכה שלו, ואם תוסיף לזה את ההתנגדות של השמאל, אז באמת השמאל רוקד על הטיעון הזה, ומנסה לחבר את מתנגדי נתניהו מהאופוזיציה יחד עם המבקרים של נתניהו בקואליציה, ולטעון ש 65-70% מהעם לא רוצים את נתניהו, אבל זה חבר מים ושמן, זה לא ממש נכון כאילו. והאנשים האלה בסופו של יום הצטרפו לא לקואליציה של גנץ, הם הצטרפו ברשות גנץ בוודאות לא, אלא לקואליציה ברשות הימין. הם כרגע טוענים שאם אנחנו לא נעמוד על המשמר, אם אנחנו לא נצעק ונזעק על כל מצמוץ קטן וויתור קטן שיהיה, אנחנו נמצא את עצמנו חזרה באותם מקומות שהיינו בעבר, וכרגע קורה התהליך הזה, וכרגע בטעות, זה חלק ממה שהם, אני חושב הסוקרים האחרים לא קוראים את המפה נכון, הם ככלל רוב המערכות, רוב סוקר הוא איש טכני, הוא מתמטיקאי, אני קורא לזה סוקרים, יש להם מכון רנטגן, מכניסים את העם למכונה, מצלמים, מוציאים צילום רנטגן. בבית חולים מקובל שהטכנאי רנטגן לא אומר לך אם יש לך שבר פתוח או שבר סגור, או אם יש לך איזה מחלת לב. חכה לרופא. הוא נותן את זה לרופא. משום מה אנחנו במדינת ישראל, בניתוח הציבור, נותנים לסוקרים, לטכנאי רנטגן, לנתח את הצילום, ואני חושב שרובם הגדול טועה. לא מבין את זה. צריכים את הפרופסור. לא שאני פרופסור, אבל אני להבדיל מהם, לא בא מהעולם של טכנאי רנטגן, באנלוגיה, אלא בא מהעולם של ההבנה של התהליכים הפוליטיים ושל איך הם עובדים, ולכן אני גם יודע, כשאני רואה את התמונה של המספרים, לפרש אותה יותר נכון. ואני חושב שמשם נובע הפער והטעות, ושמיצים, ותמיד בסוף מגיעים ליום הבוחר, ורואים שאנחנו היינו מדויקים יותר. זה ממש ככה, בעקביות. תמיד המספרים שלכם הרבה יותר מדויקים. אני אגיד לך גם למה. זה אולי שייך קצת גם לטכניקה. בסוף, לנתח גיליון אקסל מתמטי, זה מתמטיקה, ובמתמטיקה יש תשובה אחת, אין שתי תשובות. או שצדקת או שטעית. העניין הוא לאסוף את הנתונים. זאת אומרת, האם אתה באמת רואה את כל הציבור, או שיש לך כתמים עיוורים שאתה לא רואה אותם, ואז או שאתה מנחש שם, או ששם מתרחשת איזושהי תופעה שאתה לא מכיר אותה, ואחר כך מופתע ממנה. אמיתית, רוב הסוקרים סוקרים בערך 70% מהאוכלוסייה במדינת ישראל, לא יותר מזה. את הציבור החרדי רובן לא סוקר, בטח לא לעומק. הוא סוקר דגימות ואחר כך משקלל, בא ואומר, יש ככה ליטאים, ככה ספרדים, ככה אשכנזים, ככה ספרדים, ככה שס, ככה אגודת ישראל, ועושה איזושהי קומבינציה. אותו דבר עם הערבים. ולכן הם תמיד טועים במספרים שלהם בבחירות. ויש עוד קבוצה אחת שככה שוכחים אותה, והיא לפעמים גם כן משפיעה, והיא הולכת וקטנה, פעם הייתה מאוד משמעותית, זה הרוסים הוותיקים, דוברי רוסית שלא נדגמים בעברית. מדברים מרוסית. עכשיו, אנחנו כן דוגמים את כל החברות האלה, את כל הקבוצות האלה, ולכן אנחנו מקבלים גם תמונה מדויקת יותר. אנחנו גם מכירים את הלכי הרוח בתוך הימין על פלגיו וקבוצותיו, ויודעים גם לפרש נכון תהליכים סמל. כמו שאמרתי, זאת אומרת, כשיושבים לך היום 5 מנדטים בין הליכוד לבין סמוטריץ' ובן גביר, ואומרים, אני לא אלך להצביע, יש כאלה שאולי בטעות משייכים אותם והם אומרים אוקיי, אני לא, או אומרים אני לא אצביע לנתניהו, כי הם עונים על השאלה ששואלים אותם, שואלים אותם תצביע לנתניהו, אז הם אומרים לא. אז בטעות יש אנשים שמפרשים את זה שאוקיי, אז בוודאי יצביעו למחנה הממלכתי. הם לא מבינים לגמרי מה מתרחש פה, זה אירוע אחר לגמרי.
אנשים שכועסים על זה שהכניסו את בני גנץ ואת אייזנקוט לקבינט והוציאו משם, וקבינט המלחמה והוציאו משם את סמוטריץ' ואת בן. כדי שנבין איפה זה עומד. אז אלה חלק מהתהליכים שלפרש אותם נכון נותן לך את תמונת המצב הרבה יותר מדויקת מאשר מאשר ניתוח טכני. יש עוד נקודה אחת מעניינת וחשוב אולי לעמוד עליה בטח בתוכנית שלכם, וזה השינוי הדרמטי מבחינה אמונית, הייתי אומר, שמתרחש בה. בוא תסביר לנו למה כבר אין ציציות בחנויות. הציבור המדינת ישראל, שמואל, בצפת יש ציציות בחנויות? בצפת כל הבחורים חגזים מגויסים לקשות ציציות. בדיוק, עזוב בחנויות, בישיבות הליטאיות היו עושים הפסקה באמצע הסדר ונותנים לבחורים לשבת ולקשור ציציות חקי כדי שיהיה לחיילים מספיק. הציציות ותפילין ועוד כמה דברים הם בעצם תהליך שאנחנו רואים אותו בחברה הישראלית כמה שנים, אבל הוא מאוד התעצם במלחמה. צריך להבין, בואו ניתן תמונת מצב איך פרוסה החברה הישראלית. יש את הציבור שקורא א', זהות דתית היא זהות אישית. בן אדם, אתה, אין דתומטר, ובטח לא הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, לא יודעת להגיד מי דתי, מי חרדי, מי מסורתי, מי... אין כללים לדבר הזה, זה משהו פנימי אמוני בלב. אז הדרך המקובלת להבין את זה, היא לשאול את הבן אדם, איך אתה מגדיר את עצמך? ואז כל בן אדם נותן לעצמו את הזהות האישית שהוא מרגיש הכי נוח איתה. בדיוק כמו שהוא אומר, אני שמאלני, אני ימני, גם לזה הם בדיוק מדד מדויק. אז על בסיס ההתייחסות הזאת מקובל לומר שהציבור החרדי במדינת ישראל הוא כ-10%, הוא כ-6-7% נגיד בעלי זכות בחירה. ציבור, מה שקוראים לעצמו דתי-לאומי, הוא כ-12%. וצריך לזכור, דתי-לאומי זה לא הציונות הדתית, זה לא תמיד אותו דבר. יש שם ניואנסים. יש ציבור שנוח לו יותר להגיד על עצמו, למרות שזה כמעט אותו דבר כמו דתי-לאומי, אני מסורתי שומר שבת. אגב, לרוב זה ציבור מזרחי, ולרוב הם גם יהיו האנשים שיצביעו לש"ס. ויש עוד שתי קבוצות גדולות, זה ציבור של 7-8%, ויש שתי קבוצות גדולות מאוד, אחד, זה מי שמגדיר את עצמו חילוני, והציבור האחר זה ציבור שקורא לעצמו מסורתי לא שומר שבת. עכשיו, מה ההבדל בין מסורתי לא שומר שבת לבין חילוני? וזה זאת נקודה שיפה לראות אותה. יכולה להיות לך בעיר כמו ראשון לציון, יכולים להיות לך שני אנשים בבניין ששניהם הם לא שומרים שבת, נוסעים לשבת, פותחים טלוויזיה, רואים טלוויזיה, או אוכלים באותה מסעדה, זה לא חשוב מה. תשאל אחד מהם מה אתה, הוא יגיד לך אני חילוני, תשאל את השני מה אתה, הוא יגיד לך אני מסורתי לא שומר שבת. ואז כשתסתכל אתה תראה שהחילוני הוא בא, הוא אשכנזי ולרוב, ומצביע למפלגות המרכז שמאל, והמסורתי לא שומר שבת, הוא בדרך כלל יהיה מזרחי ומצביע לליכוד. זה פחות יותר כמעט בהתאמה מאוד גבוהה. וזה בעצם אומר שיש קבוצה מאוד גדולה של 30% הייתה, והיא עדיין של 30% בציבור הישראלי, וכדי שאני מסבר את האוזן, 30% זה 1.5 מיליון איש. כי זה מהמצביעים בלבד. אני אומר, זה מהמבוגרים, עם ילדים, כן. אני מדבר על, אתה יודע מה, תחלק את זה ל2.5, אתה מקבל בעצם 400,000 משפחות. פלוס מינוס. כן. 400,000. זה מסה אדירה, כדי שנבין. כל הציונות הדתית שאנחנו מכירים כציונות דתית היא 40,000 משפחות. זה פי 10 בערך. זה כדי להבין את העוצמה. עכשיו, הציבור הזה... כל הציבור הדתי-לאומי הוא 40,000 משפחות? כן, כל הציבור הדתי-לאומי מדינת ישראל בוגרים, אני מדבר, בוחרים, זה 260,000-270,000, מה שנקרא מגזר הציונות הדתית, מה שאנחנו אוהבים לקרוא. שזה כולל את מי? נעשה רגע, תראה, נדבר על זה, נחזור למסורתיים. אמרתי, יש 12%, 11 ומשהו אחוז, 12 מנדטים, נגיד, לצורך העניין, שמגדירים את עצמם דתי-לאומי. שני מנדטים, פלוס מינוס, אפילו 2.5, זה מצביעי
בן גביר, זהות, נקרא לזה כל התנועות שמימין לסמוטריץ', שהם לא רואים את עצמם שייכים לציונות הדתית, אבל הם דתיים. Okay. יש בציונות הדתית הרחבה, מה שהיה, נקרא, נלך שלוש מערכות בחירות אחורה, ימינה המאוחדת, סמוטריץ', בן גביר, סליחה, סמוטריץ', בנט, שקד וכולי. ימין החדש. ימין החדש ביחד, הם כשבעה מנדטים, 6.5 מנדטים. יש עוד 3 מנדטים של אנשים שהם דתיים לאומיים, מתחנכים במוסדות ממלכתיים דתיים, שמעולם לא אמרו על עצמם שהם שייכים לציונות הדתית. הם דתיים, והם הרבה, ושלושה מנדטים מהם יושבים בליכוד. כדוגמה, כדי שנבין על מה אנחנו מדברים, ז'קי לוי, ראש... יחיאל אסרי, ראש עיריית אשדוד, אנשים כאלה. אנשים שכל חייהם חיו בליכוד. הם לא רואים את עצמם כציונות דתית, אבל הם דתיים. שלושה מנדטים כאלה מסתובבים שם. יש עוד מנדט אחד של מה שאנחנו מכירים, עושה הרבה רעש, אבל הוא קטן, זה המרכז שמאל. מה שהיה במקור מימד, מה שהיה קצת יאיר לפיד, אליזה לוי וזה, יועז הנדל ושוט, כל עמות האלה, אלעזר שטרן, כן. אז זאת הציונות הדתית, אבל נעזור רגע, נחזור רגע למסורתיים, כי זה הרבה יותר מעניין. המסורתיים היו בעצם... אנשים שחיו את חייהם, נקרא זה ככה מצביע ליכוד, ובשנים האחרונות אנחנו רואים תופעה של התחזקות באמונה, לא בקיום מצוות אבל באמונה, וזה בא לידי ביטוי בהמון המון דברים, שבעצם אנשים הבאים אומרים אני רוצה להרגיש יהודי ואני רוצה שהילדים שלי ירגישו יהודי. זה מתחיל מתופעה שאנחנו מכירים אותה כבר הרבה שנים ואף אחד לא שם לב אליה, אבל כשמפרקים אותה למספרים רואים שהיא מדהימה. זה בערך 1,000,000 איש שמגיעים לסליחות כל שנה. זה האנשים האלה. כן. הם תורכים לעלות על אוטו, לנסוע, לעמוד בפקקים, ללכת שעה ברגל. זה אירוע של 7-8 שעות שאנשים חשוב להם לעשות אותו. זה לא פשוט, ובשביל לבוא לסליחות, כשאתה רואה את האנשים האלה עומדים, הם לא מיומנים בתפילות, אבל כשאתה רואה אותם עומדים, ואתה רואה אותם אומרים בשלוש מידות, ואתה רואה, אתה רואה עוצמה, עוצמה יהודית, עוצמה של אמונה. כן. כל העולם של הפרשות חלה שראינו. אבל תסכים איתי שלפני 15 שנה לא ראינו את זה. זה מה שאני אומר, יש התחזקות, וזה בעיקר בציבור הזה. והמלחמה חיזקה עוד הרבה יותר את העניין. בוא נאמר גם, אנחנו שוכחים, אבל ממש הדקה ה-90 של המלחמה הקודמת, מלחמת האחים הקודמת, הסתיימה הרי אם יהיו הקפות או לא יהיו הקפות בכיכר דיזינגוף, ואם ישימו שם מחיצה או לא ישימו שם מחיצה. ואחרי הטראומה הלאומית שהייתה על הפרעה לתפילות ביום הכיפורים. ואנחנו הספקנו לבדוק את זה בין יום כיפור לשמחת תורה, ואנחנו ראינו ש-70% מהעם אומרים שזאת הייתה טעות גדולה להפריע לתפילות של יום הכיפורים, ושאסור להפריע ושמותר, אז הוויכוח הגדול שהיה אז נראה כמו נצח, היה אם מותר לעשות תפילה במרחב הציבורי או לא, 70% אמרו שכן. זאת אומרת, כשאתה בודק את העניין הזה, אז אתה רואה שלא רק הציבור המסורתי, אלא אפילו בציבור החילוני יש אנשים שאומרים, זה חלק מהנקודה היהודית, ואנחנו רוצים שהיא תהיה ושהיא תהיה קיימת גם בפרסיה. ואני אומר, זאת נקודה שכן כדאי לשים לב אליה בשנים הקרובות, כי אנחנו כולנו התרגלנו שיש דתיים, יש חילונים. לא, יש ציבור ענק, גדול מאוד של מסורתיים, שמבחינתו כל מה ששייך לתחושה של חיבור לקדוש ברוך הוא, חיבור לאמונה, לא דווקא קיום מצוות על דקדוקיהן ופרטיהן, מאוד מאוד חשוב לו, מאוד מכבד את זה, זה כשרות, זה שבת, זה ציצית, זה תפילין, זה הפרשת חלה, זה סליחות, זה שורה ארוכה מאוד של דברים, וכל פעם אנחנו רואים עוד משהו שנכנס לתוך העניין הזה. אני לא יודע להגיד מתי זה יפרוץ גם לעולם החינוך. מתי ברגע מסוים אנשים יבואו ויגידו, לא, אני רוצה שלן שזה גם אם אני לומד בית ספר ממלכתי, יקבל חינוך יהודי, אמוני, או דברים כאלה. אבל צריכים להיות ערים לזה, ולדעת לעשות את זה בצורה מחבקת, בצורה... כי מצד שני, הציבור הזה גם יש לו קצת, צריך להגיד ביושר, לא מעט טענות על הממסד הדתי רבני. כי הוא לא תמיד הבין אותו עד הסוף, אני צודק שהוא אומר שהרבנים הספרדים מבינים אותו יותר מאשר הרבנים האשכנזים? במידה רבה כן.
אני חושב שזה ימין דוחה ושמאל שמאל דוחה וימין מקרבת, זאת אומרת, החיבוק בסוף, ולקבל בן אדם, זו הדוגמה הכי טריוויאלית בעולם, בסדר? יהודי ייכנס לבית כנסת עם פלאפון בשבת, עם פלאפון בכיס האחורי שלו, בבית כנסת אשכנזי יצקצקו, יהיו כאלה שיצקצקו. בבית כנסת ספרדי יקבלו אותו בחיבוק, ובטבעיות רבה. ויתנו לו עלייה לתורה. כן, דוגמה קטנה, כאילו, כן. שמסבירה את הניואנסים האלה בסוף. ואנשים, צריך להגיד עוד משהו אחד, בעולם של, בעולם המקצועי שלנו, כשאנחנו מדברים גם כן על זהות דתית ועל זהות פוליטית, אנחנו מדברים על זהות. מה זה זהות? זהות זה בן אדם רוצה להשתייך לקבוצה, לשבט. בן אדם רוצה להשתייך למקום שהוא מרגיש שרוצים אותו. ואנחנו את השיחה בזה שהציבור חכם, אז גם האדם הקטן הוא חכם מאוד בשביל להרגיש מתי באמת מחבקים אותו ומתי מקרבים אותו אבל על תנאי. כן, הרב שמואל, אולי רב יתייחס דווקא מאיפה זה מגיע שהרבנים הספרדים והציבור הספרדי הרבה יותר מקבל? אני אגיד לך את תנועת ההשכלה שהייתה באירופה שגרמה לחלק מהאנשים לעשות קירות נפרדות, היא הייתה תנועה מאוד מסוכנת. אני מאוד זוכר את הרב צבי זכרונו לברכה, וגם שמעתי מאבא של ברור פילבר, היה רופא ישיבה סביב, בישיבה לצעירים, שמעתי מהם, מרבותיי, כמה היה חמור הנושא הזה שעשו קהילות נפרדות, שזה פיצל את היהדות באירופה לשומרות תורה ורפורמים. דבר שהחתם סותר מאוד התנגד אליו, אבל דורות אחריו כבר עשו אותו. וזה פיצל את הציבור. בעברית ספרדית נזהרו מזה מאוד. ואז כל הקהילה הייתה באותו בית כנסת, וכולם קיבלו את אותו חום, את אותה הערת פנים, אותה שבת שלום מהרב, ובא להתייעץ עם הרב, היה זה כקירוב. אבל הקהילות הנפרדות שהיו באירופה בעבר, ואני זוכר כמה הרב הציבור הזה, זכרו לברכה, היה בוכה עליהם. צריכים לתקן את הנקודה הזאת. זאת אומרת, להבין, אנחנו בסוף ביחד. אני הייתי שבוע שעבר בכנס יחד עם משפחות החטופים, בכיכר החטופים שם. אתה פתאום רואה של האחים שלך שהם מסכנים, שהם כואבים, שהם שילדים שנמצאים בעזה, אתה יודע מה קורה איתם. פתאום אתה מתחבר לכאב, אתה אומר, אוקיי, אני חושב שצריך לעשות את זה באופן א', אתם חושבים באופן ב', אבל בסוף אנחנו אחים. זה דבר שצערנו חלק ממכות הגלות שבאה לכאן, אנחנו צריכים להשתחרר מהם. זה ברור, אנחנו צריכים כולנו לעשות תשובה, לא רק הציבור השמאל חייב לעשות תשובה אחרי מה שקרה בשמחת תורה, לא רק ראש אמן צריך לעשות תשובה, אלא גם אנחנו הציבור הדתי צריך לעשות תשובה גדולה, לדעת להאיר פנים, לא לשפוט, לקרב עוד ועוד ועוד את האחים שלנו. גם אלה שמתויגים כמסורתי שומר שבת ומסורתי לא שומר שבת, גם אלה שמתויגים כחילונים. בסופו של דבר הם בני אברהם יצחק ויעקב. בסופו של דבר האנשים האלה הם בני עשרות דורות של מסירות נפש למען עם ישראל. זהו, ואם אנחנו רק עושים את העבודה בצורה נכונה, זה נראה אחרת. אני יכול רק להוסיף על הדברים של הרב עוד נקודה אחת, שהיא גם כן, רואים אותה מהמספרים ומהתהליכים, כדי לשים לב אליה, והיא שהשיח הזה שאנחנו מנסים להתחמק ממנו, הוא השיח של המבוגרים, של בני ה-45 וצפונה. רוב המפגינים בכיכרות, ברחובות ובחסימות הכבישים בחצי שנה האחרונה היו אנשים כסופי שיער,
לא, הרבה פחות צעירים. יש גרעין של צעירים כמובן. והרוח שמגיעה חזרה עכשיו מעזה, מהלוחמים, מהמילואימניקים, זה הרוח של הצעירים. זה רוח אחרת לגמרי, שהמבוגרים במדינה משני הצדדים של משני מחנות יצטרכו ללמוד אותה, יצטרכו ללמוד לדבר אותה. אתה חושב שיהיו שינויים דרסטיים ברגע שהמילואימניקים יחזרו הביתה? שוב, צריך להבדיל בין, נקרא זה, שינוי המפה הפוליטית, שזה דבר, תהליך קצת יותר מסובך, כבד ומקובע, אבל בשיח הציבורי בוודאי. אז גם בשיח של האידיאולוגי, לאומי-ביטחוני, שדיברנו עליו בתחילת השיחה, של היחס, של איך אנחנו צריכים להילחם ולשמור על קיומנו פה, אבל אני חושב שגם ביחס, גם בתוך החברה הישראלית, זה המאבק של שמאל ימין, ואגב פה צריך להגיד ביושר שבשני הצדדים יש גרעין של יש קבוצות שמוכנות להילחם עד טיפת הדם האחרונה של היריב, כלומר השמאל נגד הימין והימין נגד השמאל. בשני הקצוות יש היום גרעין, בשמאל קצת יותר גדול, אבל גם בימין יש גרעין לא קטן שמבחינתו ימשיך מלחמת האחים, כי עכשיו אנחנו גם צודקים. טוב, אני ראיתי ציוט שמלוטו, שזה היה שלמית סגל, שדיבר על זה שלדעתו בבחירות הבאות, ולא משנה מתי זה יהיה, תהיה מפלגה שהיא הרבה יותר מאחדת ומובלת על ידי אלה שיוצאים מהמילואים, כי שם נמצא העם. אתה רואה את זה? אני אגיד את זה אחרת. עמית הוא איש, הוא מבין גדול מאוד בפוליטיקה ובתהליכים, אבל אני אגיד את זה אחרת. אני אגיד שכן, הדומיננטיות של השיח ושל המסרים שיהיו בבחירות הבאות, יהיו המסרים של הצעירים. כשאני אומר הצעירים, זה עד גיל 40, זה הלוחמים בסוף. זה אנשים שנצרבו באש ביחד בעזה, ולמדו להבין מה זה אחוות לוחמים ומה זה אחים לדם, ולא לנשק, לדם, והם יכתיבו את זה לפוליטיקאים. עכשיו, פוליטיקאים הם אנשים שרואים את השינוי בתהליכים האחרונים בדרך כלל, אבל ברגע שהם מבינים שהם לא נמצאים, הם לא בכיוון, הם לא באזימות, הם מהר מאוד מתקנים. ואז אנחנו נראה את התיקון הזה, הוא יגיע אצל הפוליטיקאים, אבל יותר מאוחר. כדי שישימו לב לזה. הרב שמואל. כן. איך הרב רואה את זה מזווית אמונית ותורנית? אנחנו לא מופתעים. כל מי שלומד את ספר יחל חל יודע שמיד אחרי קיבוץ גלויות יש תהליך של זורק לרח מים תאורים. אני לא חושב שהקדוש ברוך הוא זורק מים תאורים רק בסת, רק בקריית משה בירושלים. אני מניח שמים התאורים פוגעים בכל מקום, משפיעים על כולם. בסופו של דבר זה תהליך תהליך של כולנו עוברים אותו. אנחנו כל אחד בתפקידו צריך לזהות את התהליך הזה, לתת לו אמון, ממש כמו שמשה נדרש לא רק להסתכל על ההווה ולהגיד אין בני ישראל לא יאמינו לי, אלא להאמין שהם מאמינים בני מאמינים, וצריך להפיק מתוכם את האמונה הזאת. גם אנחנו צריכים לדעת שיש את הכוח הזה, וצריך להפיק את האמונה מתוך עם ישראל, שהיא כבר קיימת מהאבות. זה העבודה שלנו, העבודה של כל אחד מאיתנו, ורואים, אנחנו רואים בחוש איך המנהיגים הגדולים שיהיו לנו בקום המדינה האמינו בזה, פעלו על זה, וזה קרה. אני רק אספר את הסיפור שספר לי הרב ליאור. אני במרכז הרב, כשהוא למד, והם היו מחפשים את העשירי למניין. והיום אתה רואה את המהפכה שקורית, ומתוך אמון, בתהליך. משקיעים מתוך אמון, זורים תוצאות. אז ככה גם היום אני חושב שזה... אנחנו לא הולכים להתרפק על הסיפורים של הרב ליאור מהעבר, יש לנו את הסיפורים של ההווה. יש כוחות בעם ישראל, צריך להשקיע בהם ולראות את הפירות. מדהים. מדהים, מדהים. פשוט לראות את עם ישראל יותר מחובר.
נכון, רב שלמה פילברמן, אתה מסכים איתי שמתי שאנחנו מסתכלים על האמונה, זה גם מרגישים יותר יכולת להיות מחובר לריבונו של עולם, לדבר איתו והכל? כן, אבל אם אני אתרגם שוב לעולמות של המספרים שאני רואה אותם, ולשנה האחרונה שעברנו ביחד פה, אז אנחנו רואים, ואגב זה קשור למחקר מסוים שעשינו לפני כמעט שנתיים, הסיפור של אחדות בעם, במרכז, שאנחנו נורא רואים לזלזל בו ולהגיד, טוב, אנחנו אידיאליסטים, אנחנו אידיאולוגים, לנו יש אידיאולוגיה, לנו יש ערכים, יש אנשים שמבחינתם שתהיה אחדות ולא חשוב ונוותר על הערכים. אחת המסקנות הכי מרתקות שעשיתי אחרי מחקר מאוד מעמיק, שעשיתי אחת המפלגות, היה שאצל מה שאנחנו קוראים גוש המרכז, שהוא הולך ונתרחב, ורק נדבר עליו, האחדות היא לא אמצעי, היא מטרה. זאת אומרת, הם באים ואומרים, יש לי עמדה בנושא המדינה הפלסטינית, יש לי עמדה בנושא הגיור, יש לי עמדה בנושא מסתננים. אני מוכן לוותר בשביל האחדות, כי זה ערך יותר גדול אצלי, זה דגל יותר גדול אצלי. אצל השמאלני זה מסתננים, אצל הימני זה התיישבות, אצלי זה אחדות. וזה התחיל כגרעין לא גדול של 15% בערך במרכז המפה הפוליטית, והביטוי הדרמטי של ההתרחבות שלו, אני חושב אפשר לראות אותו בהליכה לבית הנשיא להידברות בנושא של הרפורמה. לא משנה שהכל קשל שם והכל היה פוליטי והכל היה כאילו אולי אפילו איזושהי הצגה, אבל מבחינת הציבור 40% תמכו במהלך הזה, והמהלך הזה גם גרם לעוד איזה מפץ פוליטי שפחות מעניין את הציבור שמאזין לכם עכשיו אולי, אבל הוא דרמטי מאוד, וזה שעשרה מנדטים עזרו את יאיר לפיד ועברו לבני גנץ, והם עברו בגלל הסיבה הזאת, בגלל שהם הרגישו שאצל יאיר לפיד הם מובילים אותם למלחמת אחים, ואצל בני גנץ, לפחות לפי איך שהם התרשמו, מובילים אותם להידברות ולהסכמות, והם העדיפו את זה. וגם בציבור הימני, צריך להגיד ביושר, בתוך הליכוד, בסוף, מהחלק השני של המחאות, לא שהם השפיעו על הציבור, אבל הציבור בא ואמר, האחדות חשובה לי יותר, גם בימין. ולא היה רוב להעברה בכוח, בהעברה בכפייה, נקרא לזה ככה, של המהלכים של הרפורמה המשפטית, גם אם היה לרוב בכנסת. אנשים, 10-15 מנדטים, נאמר ככה, פלוס מינוס, בתוך הימין, באו ואמרו, לא, צריך לעשות את זה, חייבים לעשות את זה, אבל צריך לעשות את זה בהסכמה. ואני חושב שזה הניצנים של מה שאנחנו רואים עכשיו בשדות הקרב בעזה, של האחדות. ומשם צריך לקחת את זה, כן? להמשיך. אמן ואמן. חובה. מורן ורבנו, רב שמואל אליהו, יש לנו דקה לסיום. בבקשה, מילות סיכום הרב. אני חושב שהשיחה הזאת מאוד מרוממת ומחזקת, בית מבט קדימה מאוד מלא תקווה. זה חשוב מאוד להדגיש את התקווה, כי לפעמים אתה פוגש אנשים, לפעמים לך מה שלומך, אתה רואה אותם שהם בצער, ולפעמים בצדק, על מהלכים צבאיים שלפי אותם לא נעשו בצורה נכונה פה או שם. ותפקידנו לבוא לומר להם, תראו את המפה השלמה. 95% אם הולכים מסיבורים על אחוזים, זה ברוך השם מתנהל נכון. 5% יש טעויות. חכם וראשי תיבות חצי כוס מלאה. פה יש הרבה יותר מחצי כוס מלאה, אבל צריך להסתכל על החלק המלא של הכוס, שהוא גדול, הוא חזק. הוא נותן תקווה, הוא נותן אנרגיות, והוא הביא את ההצלחה. אמן. אמן ואמן. בעזרת השם יתברך. אנחנו רוצים להגיד תודה לשלמה פילבר. תמשיך לעשות סקרים, תמשיך להביא תוצאות טובות לעם ישראל. תמשיך להיות כל כך מדויק. זה באמת מרשים מאוד איך אתה מצליח לקרוא את הציבור במדינת ישראל. בדיוק. כן, בדיוק רב. יישר כוח גדול ותודה שהיית איתנו היום. תודה ענקית למורן לכם ולמאזינים. אמן ואמן. תודה רבה למורן ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. כאן אביברמן מסיים אתכם בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת בו.
תשפ"ד, אבל לפני שנגיד תודה ענקית למיכאל אנקרמן שהיה איתנו היום, ונזכיר לו כולם שאנחנו בעזרת השם מחר, כמו כל יום ששני, פה ברדיו גלי ישראל בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראשי לעיר צפת בשעה 12, כן, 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 כמו כל יום שישי, חיים כהלכה בשעה 12, נסיים עם ברכת מזל טוב לשלמה ותמר להולדת הבת, מזל טוב, מזל טוב, שתרבו ממנה אין סוף נחת יהודית. זהו, מה נגיד, לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל.